אחר הצהריים, לקראת השקיעה, הגיעו כל המשתתפים וחברים מהערבה, סמוך לגבעת חצבה, לטקס פתיחה למיזם כולו של דרך לוטן. מין הצהרה כזו שפה המקום שהיינו רוצים להקים בו את המרכז, את החווה, שבה נוכל לתת שירותים לכל אלו שמעוניינים בשיטה הזו. המקום הזה יהפך להיות איזשהו אתר חי, ושהמסורת של אותן, הדרך שלו, החיים שלו, סיפור החיים שלו, בעצם לא יפסיק להיות מסופר במקום הזה. וזאת באמת דרך הנצחה שאני לא יכול לחשוב על דרך יותר טובה, וזה ככה באמת החיבור שלנו, של עמותת אלם יחד עם איריס וגיל, לטובת באמת הרעיון הזה. חשוב להבין שהמפגש כרגע, אנחנו קראנו לזה הנחת אבן הפינה הרעיונית למיזם שאמור לקום פה. אני בטוח שכולם יודעים שפה ממש מאחרינו, עוד שנה, עוד שנתיים, זה לא יהיה מקום כזה פתוח כמו שהוא נראה עכשיו, ויתחילו לקום פה איזשהם תשתיות שבעצם יהוו את הבסיס לאותו מרכז לאומי שרוצים להקים פה במקום הזה, לאותה עבודה שאנחנו כרגע מנסים לעשות. אין שום כוח בעולם שיכול לשנות את רוע הגזירה ולהחזיר לנו את החיים הקודמים שהיו לנו, ומשום כך עלינו לעשות את הדברים במקום לוטן, ואנחנו בטוחים שהוא גאה בנו על עצם העשייה. המחיר של מלחמה ואובדן ילד הוא כבד ועצום. אנחנו מנסים לכרוך בכאב הזה תקווה ורוצים לאפשר חיים טובים יותר, ובזה אנו מוצאים מעט נחמה. המטרה שלנו היא להקים מקום כאן בערבה, סמוך לגבעת חצבה, מקום שיהיה בו גם מרכז ידע של סטודנטים, של חוקרים שיחקרו ויעקבו אחרי תוכניות טיפוליות מהסוג הזה, ובעיקר המקום הזה יאפשר לקבוצות מכל מיני עמותות וארגונים שעובדים עם נוער בסיכון להוציא יותר בני נוער בסיכון לשטח, לסדנאות טיפוליות מקצועיות עם ליווי גם של אנשי שטח וגם של אנשים טיפוליים.